הכל נמצא בעצם ברצף של האותיות. זאת אומרת, כל מילה היא מורכבת מכמה אותיות, יש לה כמובן את הניקוד שלה, וזה בעצם מהות של דבר. ואיך זה הולך? אז ככה, כבר האותיות הן מורכבות מאותיות, כן? במידת האפשר. למשל, א', אז היא תהיה ו', י' וי'. ה-י' נשארת י' אותנטית, כן? וכיוצא בזה. הרש היא נשארת רש, הדלת נשארת דלת, אבל יש אותיות שהן יותר מורכבות מבחינת המבנה שלהן, אז הן מורכבות מאותיות, כן? למד, למשל, זה ו' וח', כן? הנה למד, שזה ו' וח', וכן על זה הדרך. טוב, אני עכשיו מזיז את הדף, אם אתם רוצים, אתם יכולים להעתיק את זה בבית, כדי להבין את זה קצת יותר. ברשותכם, אנחנו מתושים דף. ועכשיו, אנחנו נדבר על עולם הבריאה. בעולם הבריאה, כל המציאות של העולם היא אותיות. וכל רצף של אותיות יש לו משמעות. אלא מה? לא את כל הצירופים אנחנו מבינים. וזה בגלל שהחוכמה התמעטה בעולם. אבל בואו ניקח דוגמה. המילה אדם. המהות של המושג אדם זה האותיות האלה. א', ד', מ'. זה הקוד של המושג אדם. עכשיו, יש לנו כלל. אות אחת היא לא יכולה לעשות כלום. נכון? סתם דוגמה. למשל, א' וד', זה כבר שתי אותיות. יש כבר גם משמעות, גם זה נקרא מילה, כמו עד, למשל, כן? בואו לא נתייחס לניקוד. עכשיו, גם אם אין משמעות, גם אם אין משמעות, שוב פעם, לרצף האותיות, זה בגלל שאנחנו בעצם, החוכמה השתכחה מאיתנו. אז הידיעות שלנו, מה הפעולות שעושות האותיות כשהן מצטרפות אחת אל השנייה ומהוות מילה, אנחנו לא כולם יודעים. עכשיו, ניקח דוגמה את המילה אב. הנה אב, אב, זה נקרא... לצורך המשל, זה נקרא לבנה. לבנה אחת לא יכולה לעשות כלום, היא נשארת אחת, אבל שתי לבנות, הן נותנות לנו שני בתים. מה הכוונה שני בתים? יש לנו שתי אפשרויות, אב ובו. או בא, לא משנה, עוד לא, אני לא מתייחס לניקוד, אני מתייחס כרגע רק לגולם. האותיות הן נקראות גולם. באופן יחסי, סתם שתדעו, האותיות, אם האותיות, לצורך המשל, אותיות זה גוף, הניקוד זה הרוח, זה ההתנהגות, זה כבר ההתנהגות, זה הרוח שקיימת בגוף, בנפש. והנשמה זה בעצם הטעמים של התורה. או אם ניגח בספר, אז כל הסימני קריאה, סימני פסוק, בעצם התיאור, התיאור של המהות של הדברים, הוא הלך. אני יכול להגיד את זה בלשון שאלה, הוא הלך, או להציב את זה כעובדה, הוא הלך, כן? אז זה בעצם הנשמה של הדבר, הפנימיות של הדבר. טוב, עוד נגיע לזה בעזרת השם. אז פה יש לנו את הגולם, לבנה אחת אינה בונה, אבל שתי לבנים בונות שתי בתים. עכשיו, אם נגיד אצלנו מה, אני אקח את המילה אדם, אז יש לי בעצם שש אפשרויות, כי שלושה לבנים בונות שש בתים. וככה זה הולך, זה נקרא עצרת. זאת אומרת, אם ניקח עכשיו את המילה אדם, בואו נמרכז את זה, אדם, אז יש לנו שש אפשרויות, שלוש, זה הולך ככה, אחד כפול שתיים כפול שלוש, אז זה שש, בסדר? ואם ניקח את המילה אדמה, ניקח, אז בעצם אדמה זה אחד כפול שתיים כפול שלוש כפול ארבע. פה זה אחד כפול שתיים כפול שלוש, זה שש. מילה בת ארבע אותיות, אז זה אחד כפול שתיים כפול שלוש כפול ארבע, זה 24. כן? וככה זה נקרא עצרת, בעצם לפי מספר האותיות שמרכיבות את המילה, אנחנו מכפילים, עושים את המכפלת הזאת, ואז אנחנו מגיעים למקסימום אפשרויות, וריאציות שאפשר לשחק עם אותם אותיות, זה נקרא סיכול אותיות. עכשיו, אדם. אז יש לנו ככה אפשרות, אדם, או עמד, כן? או דמה, או דאם. עכשיו, יש לנו או, א' עשינו, ד' עכשיו מהם. מאוד. ומדע. עכשיו, כולם מסכימים שאדם יש לו משמעות, נכון? יופי. עמד, כן, זה עומד הדעת, כן? בסדר. דמה, אנחנו לא, בעברית אין לנו את זה, למרות שדמה זה דם. אבל עדיין, אנחנו מדברים על שורש. בעצם לא דווקא על שורש, אבל בכל אופן, דמה אין לנו. דעים, זה גם כן, שאים, אולי בשפה הארמית. מאוד, זה ודאי. ומדע, אנחנו יודעים שזה מגן דוד אדום, אבל אנחנו, זה כבר ראשי תיבות, אבל אני לא יכול להתייחס לזה כראשי תיבות, אני לא יכול להתייחס אליהם כמילה. אני צריך לבדוק אם יש לה משמעות. יוצא שמכל ששת האפשרויות של המילה אדם, יש לנו בעצם שלוש שאנחנו מכירים, ושלוש שאנחנו בעצם לא יודעים מה המשמעות שלהם. עכשיו, יש להם משמעות, כי אין מציאות ש... כי כל אות היא מהות. אם אני מחבר כמה מהויות, צריך להיווצר משהו. אז... מכיוון שהחוכמה שלנו, לצערנו הרב, החוכמה הלכה וירדה בדורות האלה, אנחנו יותר נבונים, פחות חכמים, אז מכיוון שהחוכמה ירדה, אז הרבה צירופים אנחנו לא מבינים את המשמעות שלהם, את המשמעות הרוחנית, וגם את הביטוי שלהם בעולם הזה. עכשיו שבינו, לפי צירוף האותיות, יש פשוט אין סוף אפשרויות של צירופים של אותיות, ולהכל יש משמעות, רק אנחנו לא מבינים אותה, ובוודאי יש לה גם ביטוי גשמי, או כזה או אחר, שאפשר לראות, או...
או לחוש וכיוצא בזה. טוב, אנחנו נעצור כאן. אני אתן לכם רק טיפ אחד לסוף. כלל, נגיד סתם דוגמה, אדם, אם אני רוצה, מכיוון שזה המהות, בסדר הזה זה המהות, אז אם אני רוצה לדעת מה ההפך של המהות של המילה אדם, זה בעצם בדיוק ההפך של האותיות. זאת אומרת, מדע. יבוא אחד יגיד לי, כן, סליחה, הנה. נגיד שפע, אם אדם לא מתנהג יפה עם השפע שלו, אז הוא בעצם מגיע למצב של פשע. שימו לב, שפע, פשע, נכון, משחק אותיות, אבל זה נקרא סיכול אותיות, זה לא נקרא ההפך. אני פשוט סיכלתי את האותיות, הפכתי, הפכתי, אבל לא, לא, לא ההפך הגמור, כי ההפך הגמור של שפע זה ייפוש. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו כן נבין את המשמעות, והרבה פעמים אנחנו גם לא נבין את המשמעות. זה לא אומר שמשהו פה לא נכון. כותב הרמ"ד וואלי, בהכרח, בהכרח, הסדר הזה, אם אנחנו מתייחסים לסדר הזה כמילה, זה ההפך שלו. שפע, ייפוש. אפשר גם להבין, האיפוש הוא מדבר על כיליון, על שהדבר נקמל, הדבר נגמר, ושפע זה התרבות. אז הנה לכם, תעשו משחקי מילים, כמו, רואים עוד משהו קטן, יאללה לסוף, מלך, ושימו לב, המלך הוא שולט, הוא על הכל, נכון? אבל בעצם ההפך של המילה מלך זה כלום. את האמת במהות, המלך בלי העם הוא כלום. מלך זה הכל, זה מלכות, כן, וכו'. וכלום זה פשוט, פשוטו כמשמעו, 0-1. אז הנה, תעשו לכם אימונים ותזכרו. ההפך של המילה זה בעצם בדיוק בסדר אותיות הפוך. בעזרת השם אנחנו עוד נדבר על, על, על שבע הספירות, איך רצף של אותיות מקבל ביטוי, זאת אומרת, נסתם דוגמה שפע, אז באיזה נקודה רוחנית הוא יהיה איפוש, באיזה נקודה רוחנית הוא יהיה פשע וכו'. אני מקווה שזה הספיק לנו להיום, שיהיה לכם בהצלחה. אנחנו רק בהתחלה, ובעזרת השם אני מבטיח לכם, זה לא בשמי, זה בשם כל גדולי עולם של הדורות הקודמים, הדורות הקדמונים, המוח שלכם, אם המוח שלכם היה כזה דבר, אין מספיק מקום במצלמה להראות לכם איך המוח שלכם יהיה, וכל אחד יכול. כל אחד יכול, אנחנו ננגיש את זה ברמה שאתם פשוט תבינו בעזרת השם, ואתם תתענגו על זה, ואתם פשוט יהיו אנשים נבונים יותר, ממילא גם אנשים איכותיים יותר, בכל הרמות.